סרטון, ומי עוד? מי עוד? ועוד גבריאל! פיו פיו פיו! מועצה, איך למד? עכשיו תורי, ואז זה ישחק מישהו אחר, שהוא לא בא לדבר, וזה לא אכפת לי. ואם תעשו לייקים, תעשו פעמון, ובואו להמשיך פיו! What the fuck? והנה, תראו איך אני משחק. כמעט תעשו עליי סנדוויץ'. הנה גם בן דוד שלי פה, הוא משחק. לא, עדה. auf geil! אוקיי חברים, מתתי על אני שיחקתי. חברים, חבר שלי לא שיחק, ואם בא לכם תעשו לייק, תלחצו פעמון על הערוץ ותאמרו מי הכי טוב, אני או בן דוד שלי, אוקיי? ממש לא, אני יודעת שאתה יותר גביעים, אבל לא לימדת אותי איך לשחק. ברור שכן. נכון, לא חברים? תאמרו אם הוא לימד אותי, אם הוא לא לימד אותי. תאמרו את זה ביוטיוב. טוב? תראו איך אני משחק עוד פעם משהו אחר. אני משחק ספיידרמן. אני משחק ספיידרמן, תראו איך אני משחק. לינדס? אתה אומר שספיידרמן? אביאל, איך אומרים שהוא ידבר פה? אביאל, איך אומרים שהוא ידבר פה בסרטון? auf keinen! גבי, עד גינדה איתה משה? אסקי מינדה מתפס. אז תשומת. טוב חברים, אני מכבדת את